אתה מסתכל את המשחק הזה? אני לא מסתכל. אתה חושב ששתי הקבוצות נלחמו טוב? אתה היית טיפה, קצת חששת מהמשחק אתמול? לא חששתי. אין לי מה לחשוש, אחרי 40 שנה. האוהדים התבנו אותך היום? לא, נהפוכו, נהניתי איתם. אתה שמח שהיו פה אוהדים טופים? מאוד. כמה שנים אתה מעשן? הרבה. אתה חושש? לא. אתה שמח? שמח. ללש? תגיד לי רגע, מתי המשחק הבא שלך פה? עוד מעט. אתה מתרגש? לא. למה? זה משחק ראשון שלך אחרי הרבה אחרי הרבה שנים. לא, זה לא משחק ראשון. אתה חושב שאפשר אולי לשנות את הקונספציה באיגוד? לא. אתה מכיר את קלמן צימרמן? לא. כן? אתה חבר שלו? כן. אתה חושב שהאיגוד שלו הוא... הוא לא איגוד, הוא סך הכל רכז. אתה חושב שהרכז הוא טיפה קצת לא מתייחס לחברים שלו, השופטים? לא, הוא מתייחס. אתה מכיר את האתר של הפועל בלזקול? כן. כן? אתה רוצה להיכנס אליו בסוף היום? לא. מדוע? אין לי סמך. תגיד לי רגע, עכשיו אתה מעשן, שנייה, ואתה חושב, אתה צריך לרוץ. זה לא קצת קשה? זה לא מפריע. לא מפריע? ככה אתה בא, רץ, סיגריה, תשמע, לא פשוט. לא פשוט. זה ניסיון של הרבה שנים. אוי, איזה סיגריה. אתה שמח אבל שאתה שופט בליגה? אני שמח שאני חי, שאני ספורטאי, שאני ארץ. בקיץ הקרוב, בן כמה תהיה, אם אפשר לשאול? 63. ואתה ממשיך לרוץ ולשחק בלמה? כן. אתה ממש כוכב? כן. אתה רוצה להגיע למועדון לילה? לא. למה? אתה ככה כוכב, תחשוב, כולם הכירו אותך, יגידו, השופט עולה, השופט עולה. לא. זהו, בשלב זה אנחנו מסיימים את היום. אז אתה מאוד שמחת איתנו ונפגש בשבוע הבא? אני מכיר אתכם הרבה שנים. ספק. מכיר? לא יודע אם אתה מכיר אותנו. אני שפטתי בזה כל שהם שיחקו בליגה יותר בכירה. כן? ואתה זוכר את האוהדים? והיו 15-16 ילדים, היו באים חבר'ה עם מדים. השופט עולה! השופט עולה! השופט עולה! מי זה קלמן? מי זה קלמן? תודה רבה לך, ובהצלחה, נפגש בשבוע הבא. אני זוכר, הייתם באים 15... לעירוני ט' אבל אנחנו לא פה. גם עירוני ט' וגם בסוויינים. סוויינים. נכון, אתה זוכר איזה קל היינו פעם? וגם בכפר המכבייה. אה, בדרבי. אתה זוכר, נכון, איך שפט? אני שפט. איזה קל היינו פעם, נכון, היינו קל פעם, אתה זוכר? אנחנו נחזור, אנחנו נגיע עוד הרבה. היום בגלל ש... הייתם שמים... כן, דגל. אבל היום אין איפה לשים פה, אין לי איפה אני את השלוטים על הראש שלי. אל תדאג, שנה הבאה... לכולם טוב. אבל הבא זה כל צריך להתכזר. נכון, שנה הבאה מגיעים עוד שחקנים, הקהל חוזר 15 אוהדים, תראו למשחקים, תראה מה זה קרנבל. קרנבל בריו. אני זוכר, אתה מדהים. יבנו עכשיו נוסעים לאכול את השם שלי, אז... תודה רבה ובהצלחה גם לך. גם לכם, תודה רבה.